המתלונן טוען כי הוא עמד להחנות את רכבו, בעוד התוקף ניגש אליו. יש לנו פרטים על התוקף? כן. היי, וואו, איזה הפתעה. אני קצת מסריח. מריח של שטח. כן, נו, טוב, ככה זה כשאתה נמצא בחצבני ואיזה חור עם חרה שפרות עליך. היי, תמר. אבל הייתי חייב לבוא לראות אותך. הגעתי. גם אני. אז מה, תגיד, הוא הגיע לחצבני? לא, האמת שאנחנו לא יודעים, נפלו לנו כל הלידים. אז מה קורה עכשיו? מה, פזרו אתכם? בינתיים. מה יהיה? נראה, המפכ"ל בינתיים זימן את כולם לישיבה על פריסה מחדש כנראה. מה הוא עושה פה? גם תכתוב לשליח מבוקש, בגריית העלוני. בלי חצה להשאיר בחוץ. כדאי לך, זה בא עם כחולים בצד. בדרך אליך עם תאילנדים. לפי כל החישובים שלנו, אמור להיות פה. במקום הזה. איך הגעתם לזה בכלל? שמעתי לכם את השיחה. לא, השאלה היא, איך בכלל הצלחתם לשים האזנה על הטלפון של ליאור איינשטיין? תבדוק שוב. אין מה לבדוק, הוא בתחנת רמת גן. חתיכת אידיוט, ילד מטומטם. טוב, זה היה צפוי. מה צפוי? הוא התקין לי תוכנת ריגול. מה אתה הולך עכשיו למשטרה, ילד זבל? כל החבר'ה שלך כבר שם? ברור, כולם כבר מחכים לו. אתה יודע מה, קוראים תופסים את פיצ'ו שם? אתה יודע איזה בלגן הולך להיות? מה זה, למי זה? רוצה לבדוק מה קורה בשטח. את לא רוצה שאח שלך יבקר שוב במרפאה. תעשי בדיוק מה שאני אומר לך. משפט לך, ליאור, אני לא יודעת אם זה כלום. שקט עכשיו. אני הולך לשלוח לך מספר טלפון במייל. את הולכת לדווח לי הכל. לאן הולכים, מתי הולכים, כל מה שהילד אמר. מה שלא יהיה, את לא מתקשרת למספר טלפון הרגיל שלי. אז אתם יוצאים לשם? שמעתם את השיחה, יש לכם את הכתובת, יש לכם הכל. איתי, תקשיב לי טוב, כולנו דואגים לדנה בדיוק כמוך. עשיתם עבודה מדהימה. אתם חייבים לעצור את זה עכשיו. לקחת צעד אחד אחורה. מספיק עם האזנות האלה והקלטות וכל החסמבה הזה. אתם לא מבינים בכלל עם מי אתם מתעסקים, זה ממש מסוכן מה שאתם עושים. אף אחד לא האמין לה עד עכשיו. רק רציתי להוכיח שהיא צדקה, שהיא באמת ראתה אותו בבני ברק. היא דיברה איתך? איך היא דיברה איתך? זה לא משנה עכשיו. מה זאת אומרת לא משנה? אסור לה לדבר עם אף אחד.